ספאם PLO שואל, מהו חוק שימור האנרגיה? היי, אני רן לוי, עושים היסטוריה, וזה ג'ון קילי. ב-1874, קילי, מכונאי מפילדלפיה שבארצות הברית, הזמין משקיעים ואנשי כספים להדגמה חגיגית של המצאה חדשה שלו. מנוע חדשני שלא צריך מקור אנרגיה חיצוני כדי לעבוד. לא צריך למלא אותו בדלק, לא צריך לחבר אותו לחשמל, לא צריך כלום. מנוע שמשתמש בתדרים קוסמיים כלשהם שהמדע עדיין לא מכיר. ובאמת, לנגד עיניו המשתאות של הקהל, קילי הראה איך המנוע שלו מסוגל להרים משקולות כבדות, לשבור קרשים עבים ולכמת קורות מתכת עבות כאילו הם היו קיסמי שיניים. ההדגמה הזו הייתה כל כך מוצלחת, עד שבתוך זמן קצר קילי אסף כמה וכמה משקיעים שהעניקו לו סכומי כסף גדולים כדי להקים את חברת המנוע של קילי, שהמטרה שלה הייתה לפתח את ההמצאה החדשה ולמכור את המנוע לכל בית בארצות הברית. ולא היה ספק בכלל שכל אחד ירצה לקנות לעצמו מנוע שכזה. הרי מי מאיתנו לא היה רוצה לנסוע במכונית שלא צריכה דלק, למשל. כמובן שקמו כל מיני ספקנים שטענו שקילי הוא נוכל. למה? כי המדע אומר שמכונה שלא צריכה אנרגיה בשביל לעבוד, מה שנקרא מכונה של תנועה מתמדת, היא בלתי אפשרית. הסיבה לכך היא חוק שימור האנרגיה. זה חוק טבע בסיסי מאוד, אולי החוק הכי בסיסי במדע, שאומר שאנרגיה לא נוצרת יש מאין. זאת אומרת, אנרגיה שמניעה מכונה, כמו מנוע של אוטו למשל, יכולה להגיע במגוון של צורות. אנרגיה כימית של דלק, או אנרגיה חשמלית מהשקע, או אנרגיה סולארית, אם יש לך קולטים על הגג, אבל היא לא יכולה להיווצר סתם ככה יש מאין בתוך האוטו. אם קילי טוען שהמכונה שלו לא צריכה מקור אנרגיה חיצוני כדי לעבוד, זה סימן שהאנרגיה הופיעה בתוכו יש מאין, וזו הפרה של חוק שימור האנרגיה, ולכן זה בלתי אפשרי. אבל קילי התעקש שהמכונה שלו באמת לא צריכה אנרגיה בשביל לעבוד, והמשקיעים היו כל כך להוטים לעשות כסף עד שהם לא הקשיבו לספקנים. הם קנו לקילי בית גדול ויפה כשהוא יוכל לעבוד בו, ושילמו לו משכורת חודשית נעה מאוד, וחיכו שהוא יכריז על ההתחלה של המחירה של המנוע לציבור. חלפה שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, ושום דבר לא קרה. קילי אמר שהוא עדיין עובד על המנוע ומשכלל אותו. אחרי 10 שנים שההמצאה עדיין לא הייתה מוכנה, המשקיעים של קילי טבעו אותו בבית המשפט, כדי שיגלה להם את הסוד שמאחורי המנוע המהפכני. אבל קילי ניצח במשפט, ואפילו הצליח להשיג משקיעה חדשה, קלרה בלומפילד מור. אמנה עשירה שקראה כתבה בעיתון על הממציא המסכן שהמשקיעים שלו מתאמרים בו, והפכה להיות תומכת נלהבת של קילי. היא העניקה לו $100,000 ועוד קצבה חודשית של $2,500. אבל בשלב מסוים, הבן של האלמנה העשירה הזו טבע אותה בבית המשפט בטענה שהיא מבזבזת את כספי הירושה של בעלה על שטויות, כמו המנוע של קילי. אז כדי להוכיח שהיא לא מבזבזת את הכסף על שטויות, קלרה שלחה אל קילי מהנדס חשמל צעיר בשם אלכסנדר סקוט, כדי שיבדוק את ההמצאה ויוודא שלא מדובר בנוכלות. סקוט, שכמובן הכיר היטב את חוק שימור האנרגיה, ידע שחייב להיות מקור אנרגיה חיצוני למנוע של קילי. באחת ההדגמות של קילי הוא חיפש וחיפש ובדק טוב טוב עד שהוא גילה חוט דק שהוליך מהמנוע אל הקיר. מה זה? שאל את קילי. זה סתם, זה סתם, זה שום דבר, קילי אמר לו. אם זה שום דבר, הציע לו סקוט, אז בואו נחתוך את החוט ונבדוק אם המנוע עדיין עובד. קילי כמובן לא הסכים לרעיון הזה בשום פנים ואופן. זמן לא רב לאחר מכן, ג'ון קילי הלך לעולמו מדלקת ריאות. המשקיעים מיד התנפלו על הבית שלו, פירקו אותו לגורמים, ובמרתף של הבית הם גילו מיכל ענקי של אוויר דחוס, שממנו יצאו צינורות קיקים שהתחברו למנוע. כולם הבינו אז שקילי היה נוכל, ושמקור האנרגיה האמיתי של המנוע שלו היה אוויר דחוס בלחץ גבוה. אגב, יש לא מעט כלים שעובדים על לחץ אוויר, מקדחות, מלטשות, מבריקות וכדומה. מדהים שעם הטריק הפשוט הזה, קילי הצליח לעבוד על מאות אנשים במשך 30 שנה. זהו. הסיפור של ג'ון קילי לקוח מתוך הספר הראשון שלי, פרפטום מובילה, על פיזיקה, מכונות נצח, שרלטנים ומה שביניהם. זה ספר שמספר על הניסיונות של אלפי ממציאים, לאורך יותר מ-1,000 שנה, להמציא מכונות בלתי אפשריות שמפרות את חוק שימור האנרגיה, ועל נוכלים כמו ג'ון קילי
שעקצו המון משקיעים שלא בדיוק הבינו במה הם משקיעים. הספר זמין לרכישה באתר שלי, ranlevi.co.il, הוא מגיע עם הקדשה אישית ממני אליכם, או למי שתרצו להעניק את הספר כמתנה. להתראות.